אני אעשה סקירה לתוכנה שנקראת Early Edition לאייפד. לפני שאני אתחיל אני נשמע אחר קצת היום כי אני חולה, אז אני מקווה שתצליחו להבין מה שאני אומר. אז בואו נתחיל עם הסקירה. אז The Early Edition היא תוכנה לקריאת RSS, אבל היא קצת שונה מכל קוראי RSS אחר. היא לוקחת את כל המקורות שלך והופכת אותם לעיתון. עכשיו בגלל שזה מעבר ל-12 בלילה, הוא מראה לי קצת מקורות. מה שהוא עושה זה בעצם הופך את זה לעיתון יומי. יש לך כאן למעלה ארצ'יף, אתה לוחץ ואתה יכול לקרוא עיתונים של ימים אחרים. כל מה שהוא הצליח לאסוף במסגרת הזמן של 12 בלילה עד 11:59, כלומר 11 שעות ו-59 דקות אחרי זה. אז בעצם יש לך לכל יום עיתון. אני אעבור לעיתון של יום שני, בגלל שאנחנו עכשיו מעבר 12, יום שלישי, כאילו עכשיו יום שלישי. אז יש לי 185 כתבות, זה ב-All Feeds, ואתה יכול לבחור אפילו מקור אחד ספציפי שאתה רוצה לראות רק ממנו. אני רוצה לקרוא מכולם. דרך אגב, התוכנה אפשר גם להשתמש בה כשהאייפוד הפוך, ורואים בעצם את כל העיתון בעמוד אחד, אבל אני בשביל הסקירה משאיר את זה במצב הזה. אז מה שנוח בדבר הזה, שמאפשר לך בעצם ממש כמו לקרוא עיתון, וזה מה שאני הכי אוהב באייפד, שאתה יכול פשוט לקרוא. יש קצת, לא מעט באגים בתוכנה הזאת, שהיא עובדת נורא לאט למשל, שלוקח הרבה זמן לעבור עמוד, ולפעמים זה אפילו לא מגיב. לוקח המון זמן לתוכנה להגיב בכלל בכל פעולה שאתה עושה. זה הבאגים שמצאתי. עכשיו, בשביל להוסיף מקור, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על פלוס, ואתם מכניסים מקור, אני עוד מדגים את זה. אתם יכולים תמיד לחפש עוד כתבות חדשות, ללחוץ על Fetch Now, והוא מחזיר אותי חזרה לעיתון של היום, והוא מחפש כתבות. אבל בואו ננסה להיכנס לכתבה שלמה אחת. אני אוהב את TechChurch, אתר נורא נחמד, ומעניין אותי הכתבה הזאת. טוב, אז כאן אני יכול לראות את כל הכתבה. לפעמים הכתבות לא עולות כמו שצריך, אז מה שהוא עושה, יש לך כאן שכתוב View Original, אתה לוחץ עליו, והוא פותח לך את אתר האינטרנט המלא, ששם אתה יכול לקרוא בבירור את כל הכתבה, והוא נותן לך אפשרות נחמדות. אתה יכול לשלוח את זה ל-Instapaper, שזה תוכנה לקריאת אתר אינטרנט באופן לא מקוון. אני אעשה להסקירה בסקירה הבאה שלי. לפתוח את העמוד הזה בספארי, לשלוח לינק באימייל, ופשוט לעשות העתק ללינק, אם אתם רוצים לשים את זה בתוכנה אחרת. אז כמו שרואים, אפשר לעבוד יפה מאוד עם התוכנה, והיא נראה טוב. ועכשיו אני אדגים איך להוסיף סורס. אז אני אצא ואני אכנס לספארי, והכנתי לי מראש את אתר CNN, ואני נורא אוהב חדשות של העולם. אז מה שאני עושה, אני לוחץ על זה ומעתיק את הכתובת, יוצא מספארי ונכנס ל-The Early Edition, ואני לוחץ על הפלוס, לוחץ על Feed URL, לוחץ על Paste, וכאן יש שתי אפשרויות. אם אתם רוצים להוסיף שם מסוים למקור, אז אתם מוסיפים. אתם יכולים גם לעשות טסט כדי לראות אם באמת המקור עובד. הוא יכול לומר, הוא אומר valid feed, אז אתה יכול פשוט להוסיף אותו, אתה מוסיף. וכאן למטה התווסף לנו וזה השתנה ל-CNN World, ויש לנו את החדשות של CNN. וכאן מסתיים את הסקירה שלי. התוכנה מאוד נוחה, ואני מאוד אוהב את הקונספט של עיתון ששומר לך את העיתונים של הימים האחרים, ואני נורא נורא אוהב את העיצוב. וכמובן, אם אתה תמיד רוצה לשנות משהו באחד מהסורסים, כמו את השם, אז אתה יכול פשוט ללחוץ על Edit וללחוץ על הסורס שאתה רוצה לשנות.
התוכנה עולה $5 ולפי דעתי שווה כל סנט. אז תודה רבה שצפיתם, ונתראה בהסקירה הבאה שלי של אינסטה פייפר.